יובל מרקוביץ' וניסאי ברוכי, תודה לניסאי, הבמה שלכם. קורל. קורל. את ככה תמיד לפני השינה? שרה קצת קינות. אני שרה על חיי. ספר גם אתה בינתיים משהו על עצמך. מה חלמת להיות שהיית קטן? מה שכולם חולמים, להיות מנהל בית מרחץ לנשים. בדיוק הלילה. אור ירח רומנטי. איזה כביש. בכלל, טוב היה לכבות את כל האור בעולם. ושהשמש לא תזרח מחר. אבל היא תזרח. איזה כביש. חושך נצחי ומוחלט היה הרפואה הכי טובה בשבילנו. אוי ורוד גמור. עיוורון מלידה. אבל איפה משיגים עכשיו עיוורון מלידה? איזה כביש. גם עיבוד הכרה היה טוב. או לא להיוולד. לא להיוולד בכלל פנטסטי. והנה נולדנו. הכל דווקא. איזה כביש. תעשי ככה. מה יוצא לי? אני זוכר איך את נראית. בואו נשים יפות, יפהפיות מכל העולם. התאחדו והתייצבו עורמות אל מול עיניי. יצרי למטה נופל ואין תקומה. אין באות? הן באות! הן באות מכל העברים, ברגל, בכרכרות, ברכבות. כאילו היה המוח שלי כיכר גדולה, שאני את כל היופי שבעולם. והן עוברות, והריחיים הנפלאות שלהן מתנדנדות מעליי, וממשיכות הלאה, ומשאירות אותי לבד, איתך! רק נראית כמו חורבן, גם בוכה כמו חזן של בית קברות. ועדיין, המחוג מורה על 6. איזה נכון? המחוג! 6. 6. לא נורא. לא לכל אחד יש קצת שווייץ. נכון, אז לפעמים עומד על 6. לא עומד על 6. נופל על 6. 6. מקסימום זז עד 27 וחזר ל-6. הלך עד 27. וחזר ל-6. תסלחו לי, בלי לפגוע, אבל עם קרוקודיל כזה! גם לאלוהים! היה נעצר על 6. אוכלי, פוצה. לנשוך? את חושבת שזה גרב? מה פתאום פוליצה? מה זה מזכיר לך? עליית גובי של המשטרה? פוליצה היא קוראת לזה. תמצא לי את הפוליצה היה במינימום. שווה לי הפוליצה לתוך הבטן. אין יותר פוליצה. יא תשמע לי, הצעתי לך מקום לצידי ואני מחכה לך. אין לך כל אתה ישכו. אלוהים ירחם על קיורנו ועל עזרת ידינו. כמו במכת
ברק הוא לי לפתע גורלי. האף הזה, האף העבה והאדום שלה, יתקעו לנצח אל מול עיניי. לא יהיה משהו מעבר לזה. הנה קצה גבול חיי, האף הזה. אני נותן הזדמנות אחרונה לאמונות הילדות שלי בקסמים ובניסים. אני יוצא ביניים, סופר עד 3, ואף הזה ייעלם. 1, 2, 3. אף פה, אין קסמים ואין ניסים. שלום לתור הנאומים. סוף סוף התבגרתי. לו רק הייתם הופכים אותנו עם הפנים החוצה, הייתם רואים כמה יופי טמון בנו. אלא הוא זועק לשמיים, קחו! אישה אומללה, כמה לא הייתי רוצה לפגוע בה. תביני אותי, אני כשלעצמי מוכן לראות לך הרבה יופי. אבל כאן לא אני מחליט. זה הוא. שלא רוצה, שמתכווץ, שמסתתר. אני האיש משמש פה רק הכתובת. זה שצריך לגמור את העניין, זה הוא, רק הוא. אתה שומע? תראה למה אתה מכניס אותי. תמיד יש לי ויכוח מר איתך. אני אומר לך, תסתכל על הפנימי, על האישיות. אתה לא, אתה לחיצוניות. אני אומר לך, היופי לא קובע. יש תכונות העלות יותר. אתה יש תכונות העלות. הוא פרחק שטחי, חסר לב, חסר עמוד שדרה. אין עם מי לדבר. כן, לילי, סנות עליו ישירות. טוב, אבל... תדברי עליו בעדינות. תראי הכל, אבל מה שנוגע לכבוד שלו... תשמע! מה אתה רוצה? מה אתה רוצה מהחיים שלי? תזדקף כשאני אומרת בונה לך. יש מוזיקה בעולם, יש תואר, יש פרחים. מצאת לך עם מי לשוחח על פרחים. המשתין עליהם. אתה לא יכול להתכווץ עכשיו בחושך ולהיות אדום לכל האוצרות שיש בעולם, ובפרט. זה בהם על העולם האמיתי. זה! אני מיואש לחלוטין. לילה טוב. כל העולם מזדווגים בכל פינה. והאוויר סמיך מרוב תשוקה. אוי, חטא המסע. מתי כבר זה? חטא קטן. חטא עליה. חטא עליה ודי. ללכת אחרי תינוק. מחזר ביסקוויט. מאורע ביסקוויט שהוא מפזר בכל פינות הבית. אוי, הכעס המתוק על מאורע ביסקוויט של התינוק שלי. נשים יפות. נשים יפות. וואו. אשתי? אני חושב שעשיתי לך את זה. את הפוליצה. הכנסתי. Ha ha ha!